אתה זכית להיכנס לספר השיאים של גינס. יגעת ומצאת? תאמין. אם אתה שואל אותי במילה אחת מה סוד המוח היהודי, לדעתי זה הישרדות. אין לי זיכרון פנומנלי, באמת, יש לי זיכרון מיומן. זה מה שנורא יפה בזיכרון שלנו, שאין גבול, אין גבול. שפות זרות שאנחנו צריכים לדעת ולתקשר עם אנשים. אתה צריך לתת פרזנטציה. אתה רוצה לזכור כמויות של חומר, לבחינת הסמכה לרבנות, לחידון התנ"ך העולמי. יש לי כאן, חברים יקרים, 36 ספרות. אני הולך להקריא את ה-36 ספרות הללו לערן. איך הוא יזכור את זה? 500 בגלל... וואי, זה יהיה גדול. כדי לזכור משהו, אתה צריך ליצור לו איזה קשר אסוציאטיבי. נתחיל? אני מקווה שזה מה שהולך לקרות, אבל אנחנו ננסה בטח. אנחנו הולכים לפגוש היום אדם מאוד מאוד מיוחד. אדם שנמצא בספר השיאים של גינס. ערן כץ, מומחה לזיכרון. הוא הולך ללמד אותנו איך לזכור. ותתפלו, הוא הולך גם ללמד אותנו איך לשכוח. רגע! אוי, שכחתי שאתה מגיע היום. המומחה לזיכרון שוכח? ברוך הבא. מתי הספקת לכתוב את כל הספרים הללו? הרבה מאוד שנים, וכן, זו הספרייה שלי. אלה הספרים שכתבתי, מתורגמים ל-18 שפות. זה במקרה בווייטנאמית, ויש שפות נוספות. כתבתי 10 ספרים. יש מישהו שכבר הספיק לשבור את השיא שלך? יש כל מיני שיאים ששוברים, שיאים משתנים, אבל כן. לצופים שלנו שאולי לא יודעים, ערן שבר שיא גינס, שהוא הצליח לזכור 500 ספרות, תתקן אותי אם אני טועה, 500 ספרות שיקראו לך אותם פעם אחת, והצלחת לחזור על זה מההתחלה לסוף ומהסוף להתחלה. נכון מאוד, ומה שחשוב לציין זה שכל אחד יכול לעשות את זה. איך הפכת להיות מומחה לזיכרון? אתה יודע, כמו כל מומחיות, הרבה אימון ואהבה לנושא, ורצון להשתפר. ולמעשה התחלתי בזה כשהייתי תלמיד שחיפש דרכים להצליח בלימודים, בלי להתאמץ יותר מדי, שיהיו קצת קיצורי דרך, ומצאתי. ומאז משימת חיי זה לעזור לאנשים, להוכיח להם שהם יכולים לעשות דברים נפלאים עם הזיכרון שלהם. מהניסיון שלך, האם כל אדם יכול להיות בעל זיכרון טוב? חד וחלק. כל אדם יכול, זו מיומנות נרכשת לחלוטין. יש טכניקות, יש שיטות, ויש אליפויות עולם בזיכרון, שחבר'ה מתאמנים 8 שעות ביום על תרגילי זיכרון, והם הולכים ומשתפרים. ולכן כל בן אדם, ברגע שהוא יכול להכיר את הטכניקות הללו, יכול לעשות דברים נפלאים עם הזיכרון בהחלט. מצד שני, אנחנו יכולים לראות אנשים, אפשר לראות את זה כבר מגיל ילדות, אצל ילדים, בבתי ספר. אדם נולד עם איזה ארגז כלים מסוים. ברור שיש הבדלים בין אנשים, בין ילדים, יש כאלה עם מנת משכל גבוהה יותר או פחות, אבל זו בדיוק הנקודה. תראה, גם החבר'ה שכביכול גאונים, או לא כביכול, הם עדיין גאונים בתחומים מסוימים. זאת אומרת, יש דברים שהם אוהבים יותר. יש כאלה שהם יותר ריאליים, יש יותר הומנים שרוצים להתמקד בתורה, שטובים במוזיקה. אז הגאונות שלהם היא לא כללית. יש גם, דרך אגב, אתה יודע, משחקי טלוויזיה של הטריוויה, הם תמיד נופלים בסוף על משהו, כי הם לא יודעים הכל. ולכן, כל מיומנות שאתה רוצה לשפר, שהיא לא מספיק טובה, תתמקד בה, כן? להמשיך להתאמן על מיומנויות אחרות. אבל זה נכון שיש הבדלים. תשמע, אני מרצה לתלמידים, החל מתלמידים מצטיינים ותלמידי מב"ר, אחרים שזה תלמידים שהם יותר מתקשים, שעם הפרעות קשב וריכוז ולא בא להם ולא מתלהבים ונורא ציניים, ודווקא איתם אני נורא נהנה לפגוש אותם, כי הם מאוד סקפטיים, מאוד ספקנים, ואז אתה רואה אחרי ההרצאה, וואלה, אני יכול לזכור כמויות של חומר לבחינות.
וזו המתנה הכי נפלאה לעזור לחבר'ה האלה. אתה חיברת ספר שקראת לו סוד המוח היהודי. מהו סוד המוח היהודי? א', חיברתי די הרבה ספרים. יש לי כמה ספרים, סוד הזיכרון המצוין, גם סוד המוח היהודי, גם 5 מתנות למוח, סדרת אלופי הזיכרון לילדים. מה סוד המוח היהודי זו שאלה מאוד מאוד גדולה, כי נתחיל בעובדה שאתה יודע, אנחנו לא יכולים להכליל שאתה יודע, תמיד אומרים, היהודים חכמים. ככה אני גדלתי שהיהודים חכמים, אמרתי, אוקיי, בוא נראה, למה הם חכמים? מאיפה נולד המיתוס הזה? והמיתוס הזה נולד כתוצאה באמת דרך אגב, גם אנטישמיות, אבל גם הישגים לא מבוטלים של יהודים בעולם. זוכי פרס נובל, יהודים שתרמו בכל הענפים, מוזיקה, פסיכולוגיה, הרמב"ם, באמת בהמון תחומים. אם אתה שואל אותי במילה אחת מה סוד המוח היהודי, לדעתי זה הישרדות. זה הצורך לשרוד בעולם מאוד עוין, אלפי שנים, עד היום, ולחשוב 2 צעדים קדימה. זה מה שאנחנו עושים כל הזמן. ולכן למעשה המונח סטארט-אפ ניישן, הוא יותר, אפשר להרחיב אותו. אנחנו סטארט-אפ פיפל, כי לאורך כל ההיסטוריה רצינו שיאהבו אותנו, ורצינו לשרוד. ואז פיתחנו רעיונות, ורצינו לתרום לאנושות רק שיאהבו אותנו קצת. לא כל כך הלך לנו, אבל זה עזר לנו להתפתח מאוד, ולייצר דברים נפלאים שתרמו לעולם. וזה לדעתי סוד המוח היהודי. זה היכולת לחשוב מחוץ לקופסה, היצירתיות. זו דעתי. בספר אתה משתף בטכניקות לשיפור הזיכרון, לזיכרון טוב יותר, שלקוחות גם כן מהתלמוד. תשתף אותנו קצת. נכון, מכל המקורות היהודים. אז זהו, בגלל שהיינו צריכים לשרוד. אתה יודע, זה מתחיל בזה שבני ישראל צעדו במדבר 40 שנה, והיה צריך להעביר את התורה בעל פה, מדור לדור. עכשיו, אין הרבה ספרים לאורך ההיסטוריה היהודית. היהודים לא הפקידו מידע בספרים, כי ידעו שכל מיני תרבויות יש להם נטייה לשרוף את הספרים, ולכן הם היו צריכים לסמוך על הזיכרון שלהם. והם השתמשו בטכניקות שלכאורה ברורות מאליהן, אבל כן שווה לציין על רגל אחת. דברים שלמשל חלוקה לקבוצות, חומשי תורה 5, סדרי משנה 6, מצוות, תרי"ג, וזה גם מחולק ל-613, רמ"ח ושס"ה, נכון? ל-248 ו-365. לפני שאתה ממשיך, תסביר לנו את זה. מה אתה רואה בזה שיש חלוקה לקבוצות? אז מה זה אומר לגבי הזיכרון? יפה. המוח קל לו לזכור דברים בקבוצות. אם למשל אתה הולך לסופרמרקט, במקום, אם אני נותן לך עכשיו רשימה של 50 מוצרים לקנות בסופר, מבולגנים, יהיה לך קשה לזכור. אבל אם אנחנו מחלקים את זה למוצרי בשר, חלב, ירקות, פירות, המוח קל לו בקבוצות. המוח קל לו בתבניות. ולכן גם המצוות האלה שמחולקות לקבוצות מסוימות, מצוות עשה, לא תעשה וכו', קל יותר לזכור. ראשי תיבות כעזר לזיכרון, אתה יודע, רבי יהודה היה נותן בהם סימנים, דצה חדש באחב. שאל כל חילוני שאין לו, אתה יודע, קשר עמוק מדי, זוכר את ההגדה של פסח. כי ההגדה של פסח זה בית ספר לטכניקות זיכרון. זה מתחיל ממילות מפתח, זה ממשיך בשירים שיש להם סדר מסוים, אחד גדיה, אחד מי יודע, וזה מקסים. זה באמת, ההגדה זה בית ספר לטכניקות זיכרון. אם אנחנו נרצה לקחת את זה לחיי היום-יום, את הדוגמה שאתה הבאת, ניקח למשל את החלוקה לקבוצות. איך אתה עכשיו היית משתמש, או איך אתה היית מלמד את התלמידים שלך להשתמש בטכניקה הזאת בחיי היום-יום, חוץ לזכור את רשימת הקניות. אז תראה, יש עוד הרבה דברים, אני רק ציינתי 2 דוגמאות. רוב עולם הזיכרון מבוסס על אסוציאציות ודמיון, ולכן הדמיון הזה עם האסוציאציות תמיד עזרו לזיכרון טוב יותר, ולכן כשאני בהרצאות ובספרים אומר לאנשים, כדי לזכור משהו אתה צריך ליצור לו איזה קשר אסוציאטיבי. על מה אני מדבר? נגיד אתה רוצה לזכור את המפה של בלגיה או פינלנד, לא תזכור. רוב הסיכויים, למרות שראינו את הצורה במפה. אבל איטליה, תשאל רוב האנשים מה איטליה מזכירה להם. מגף, נכון? זו אסוציאציה. פגשנו את שמעון, אנחנו קוראים לו דוד, סיבה היא שהוא דומה בול לדוד. והאסוציאציות באמת באות לידי ביטוי בכל הדרכים ובכל השיטות. ולכן
המוח שלנו חייב את הקשרים הללו. יש לי דרך אגב ספר 5 מתנות למוח, ששם אני מלמד איך לשכוח. כי אני חושב שזיכרון טוב זה כלי ליעילות להצלחה, אבל שכחה טובה זו מתנה נפלאה לבריאות הנפש. למה אתה מתכוון? הרי האכזבות שלנו, החרדות שלנו, הטראומות שלנו מפריעים, ואפשר לשים אותם באיזה צד, סל מחזור בצד ולהתקדם הלאה. זה מאוד מאפיין את העם היהודי. אנחנו ידענו לשים את העבר הרע בצד ולהמשיך הלאה. לא סתם פיתחנו יחסים עם גרמניה הנאצית, 13 שנה, לא עם גרמניה הנאצית, עם קונרד אדנאואר, אחרי שגרמניה הנאצית נפלה, כי אמרנו, למען בריאות הנפש צריך להמשיך הלאה. ודרך אגב, גם בתורה כתוב, תמחה את זכר עמלק, נקודה, לא תשכח. זה פרדוקס. תמחק אותם מהזיכרון, אבל אל תשכח אותם. וזה מה שמאוד יפה ומאפיין את העם היהודי. תמחק אותם מהזיכרון, שים אותם בצד, כי מי שנכווה ברותחין נזהר בפושרין. תמחה את זכר עמלק, לא תשכח. תמחק אותם, אבל אל תשכח אותם. וזה השילוב הזה של זיכרון ושכחה נפלא. ואז גיליתי באמת שאותן טכניקות שעוזרות לזיכרון יסומן באופן הפוך מקדם שכחה. כדי לזכור משהו אתה צריך לקשור קשר אסוציאטיבי. כדי לשכוח אתה צריך הרי לפרום את הקשר האסוציאטיבי לאדם מסוים שרבת איתו. דרך אגב, אני מדבר על החל מדברים קטנים שאתה רוצה לשכוח. מי שנכשל בכמה טסטים יפחד לגשת לטסט חדש. מי שהיו לו כמה מערכות יחסים לא כל כך מוצלחות יפחד לפתח מערכת יחסים חדשה. למרות שבאופן סטטיסטי רוב הסיכויים שנצליח. אז זה הדברים האלה שאני אומר שאפשר לשים אותם בצד ולהמשיך הלאה. אז במהלך המחקר שלך בכתיבת הספר סוד המוח היהודי, אתה נחשף למקורות היהדות, מקורות החוכמה היהודיים. מה ציפית לגלות כשהתחלת ללמוד את אותם ספרים? אז זהו, אני ציפיתי, אני עוסק בזיכרון, אני הגעתי לנושא הזה בתור, האמת, בתיכון, כשרציתי להצליח בבחינות, והתחלתי לקרוא ספרים באופן כללי על טכניקות זיכרון, התחלתי להתאמן. ואז כל הנושא הזה של החוכמה היהודית מאוד סקרן אותי, האם באמת מיתוס היהודי החכם אכן נכון. ואז התחלתי לחקור את זה, לא לבד, כי אני בכל זאת באה מבית חילוני, אז התחלתי לקרוא הרבה ספרים בנושא הזה, לקחתי אנשים שעזרו לי, התחלתי לבקר גם בישיבות, מה שלא עשיתי אף פעם. ודרך אגב, זה אחד הפשלות הגדולות ביותר במדינת ישראל, שאני, ילד חילוני, רק בגיל 30 דיברתי פעם ראשונה עם חרדים, אוקיי? זה הבעיה הכי גדולה שלנו. ולכן אם היה אפשר קצת יותר, ולכן כל הנושא של הידברות הוא מקסים, ואז פגשתי אנשים שהיה לנו על מה לדבר, ושמעתי, החוכמה היהודית היא נפלאה, קראתי גם ספרים אחרים, ואז התחלתי להתלהב, כי הטכניקות אמיתיות, החוכמה אמיתית, שוב, זה משהו שנבנה הרבה שנים, על ידי אנשים באמת חכמים יוצאים מן הכלל. כל הרעיון של השקלא והטריא, למשל, לשאול, לקבל תשובות, לא לקבל שום דבר כמובן מאליו. ככה זוכים בפרס נובל, לא מקבלים שום דבר כמובן מאליו. ואני אני מקווה שנדע ליישם את זה בחיים של כולנו גם כן. כי היום אנחנו מוצפים באנשים שחושבים שהאמת שלהם זה האמת המוחלטת, ובפייק ניוז שמאמצים כאמת. ופשוט צריך לפתוח את הראש ולהגיד לעצמנו, זה נכון, זה לא נכון, אולי נבדוק, יגעת ומצאת, תאמין. אתה הזכרת פרס נובל, אני רוצה להזכיר הישג אחר, שיא אחר. אתה זכית להיכנס לספר השיאים של גינס, לאחר שאתה בשיא שלך, אתה בעצם הצלחת לזכור 500 ספרות שיקראו לך אותן בסך הכל פעם אחת, ולחזור עליהן מההתחלה לסוף ומהסוף להתחלה. כן, אני עשיתי את זה, לא נעים להגיד א', כיחסי ציבור לספר שלי סוד הזיכרון המצוין, אבל הסיבה השנייה יותר חשובה, רציתי להוכיח לעצמי, אני אומר לאנשים, אתם יכולים לעשות דברים מדהימים, בואו נראה אותך, תעשה משהו מדהים. ולי זה היה נראה, לזכור 500 ספרות, מספיק מטורף, לא היה קל, לקח לי 1.5 שעה לזכור 500 ספרות,
היום, בגלל האימון המתמשך, שאני עושה את זה בהרצאות, ובשביל הכיף, לוקח לי רבע שעה, משהו כזה, לזכור 500 ספרות. וזו הייתה הוכחה בשבילי שזה באמת מיומנות נרכשת, זה מה שיפה. לאחר שאתה שובר כזה שיא, לזכור בצורה כזאת 500 ספרות שלכל הדעות, לא לחינם זה נכנס לספר השיאים של גינס, מן הסתם אין הרבה אנשים שמסוגלים לעשות את זה. האם יש גבולות למוח האנושי? במילים אחרות, מה שאני רוצה לשאול, האם מישהו יכול, חוץ מ-500 ספרות, יגיע גם ל1,000 ספרות, ל2,000 ספרות? יש גבולות למוח האנושי? תראה, יש גבול, הוא גבול תיאורטי, קצת קשה לדעת אותו במדויק, אבל מחקרים מראים, וזו עובדה מעניינת, שאנחנו זוכרים כל יום 74 ג'יגה בייט בערך. מה זה אומר? אתה יודע, טלפון סלולרי, יש לו, אתה מקבל כרטיס זיכרון של 16 ג'יגה בייט, 64 ג'יגה בייט, 128 ג'יגה בייט. ואנחנו יכולים כל יום 74 ג'יגה בייט. זה אומר שביום אחד אתה זוכר מה שהטלפון שלך, החכם, זוכר במשך שנתיים בערך. כי אם תחשוב על זה, כל יום אתה זוכר אלפי עובדות חדשות. מהרגע שיצאת מהאוטו שלך ובאת לפגוש אותי, כבר זכרת מאות דברים. איך הרחוב שלי נראה, העץ, החתולה שלנו, היו לך מחשבות שונות, ריחות שונים שנקלטו בזיכרון. הכל נקלט בזיכרון. זה כמות אדירה של מידע, באמת. אתה יכול אפילו לכתוב דף שלם על דברים שבחיים לא ראית. כמו דינוזאורים ואיך עושים יין ולא יודע, על ברזיל. זה מה שנורא יפה בזיכרון שלנו, שאין גבול, אין גבול. אבל לעולם לא נגיע אליו. בשורה התחתונה. ולכן אני מציין את זה, כי ככל שתעמיס יותר על הזיכרון, ככה תזכור גם יותר טוב. ככל שתאמן אותו יותר. זה כמו ללכת לחדר כושר. ככל שתתאמן יותר, אתה יודע, יהיה לך יותר כושר, יותר שרירים, לא יודע מה. לכן זו מיומנות נרכשת, ולא צריך, תמיד אומרים, הזיכרון שלי לא מה שהיה פעם, ואני לא רוצה להעמיס על הזיכרון. תעמיס, תאמין לי, זה רק יעשה לך טוב. עכשיו, חוץ מהתועלת עצמה של זכירה של דבר מסוים, כל אחד בנושא שלו, בתחום שמעניין אותו, איזה עוד יתרונות יש לפיתוח הזיכרון, חוץ מהזכירה של דוגמה, אני רוצה לזכור את מה שלמדתי, או שאני מנסה לזכור דברים יותר פשוטים להבדיל, כמו שדיברנו מקודם, רשימת הקניות שלי או משהו כזה. במילים אחרות, איזה עוד יתרונות יש, בן אדם מרוויח מזה שהוא עובד על כך, על שיפור הזיכרון שלו? אתה שואל שאלה מאוד נכונה, במיוחד בתקופה הזאת, כי אנשים אומרים, למה אני צריך לזכור כל דבר? אתה יודע, יש אינטרנט, יש גוגל, אני יכול לחפש מידע. אני אשאל אותך שאלה פשוטה, אתה חס וחלילה צריך לעבור ניתוח, בסדר? איזה רופא אתה רוצה? זה שלמד רפואה כמו שצריך, שהכל בראש שלו, או רופא שיפתח את האינטרנט, הוא מהדור שאומר, לא, הכל באינטרנט. ואז הוא יתחיל להסתכל לך בגוגל, אוקיי, מה אני עושה עכשיו בניתוח? צריך לחבר את ה-renal vein ל-basilica artery, ופתאום אין קליטה. אוקיי? אני צוחק. הרעיון הוא שהזיכרון האנושי אין לו תחליף. אתה רוצה לזכור שמות של אנשים שפגשת. אתה סוכן ביטוח, אתה פוגש מבוטח שלך, אתה לא זוכר את השם שלו. זה עושה רושם על המבוטח, כן? הוא ימשיך איתך. שפות זרות שאנחנו צריכים לדעת ולתקשר עם אנשים. אתה צריך לתת פרזנטציה. אתה רוצה לזכור כמויות של חומר, לבחינת הסמכה לרבנות, לחידון התנ"ך העולמי. מלא דברים, שזה רק הזיכרון האנושי שלנו. תמיד נצטרך אותו, לא יעזור. והאימון המוחי הזה של זכירה, של לימוד וזכירה, יש יתרונות נוספים שהאדם מרוויח מזה שהוא בעצם באופן אקטיבי מפעיל את המוח, חוץ מהזכירה של הנושא הספציפי, חומר הלימוד שהוא רוצה כרגע לדעת? לחלוטין, כי הוכח במחקרים שכל אימון של המוח, החל מסכירה וכולל בחשיבה ויצירתיות, תורם למוח ומשפר את היכולות הקוגניטיביות בעתיד. אני שותף של חברת אפקטיבייט לאימון המוח, ואנחנו עוזרים לאנשים מבוגרים, בין השאר, שמתלוננים שהזיכרון שלהם הולך ונחלש, וככל שאתה מאמן יותר את הזיכרון, ככה יש לך גם סיכוי יותר טוב לא לחלות באלצהיימר ולהימנע מדמנציות, אין תרופות פלא כמובן, אבל כל אימון כזה
כן מעריך לך את חיי המוח בעתיד. ובעתיד, לעת זקנה, כל מה שיש לנו זה המוח שלנו. הגוף יכול להתפרק, אבל אם אין לנו את המוח, אתה יודע, המוח שלנו זה מה שחשוב. אנחנו חיים בדור שהוא מאוד מאוד טכנולוגי. כמו שאתה הזכרת על רגל אחת מקודם. אם ישאלו היום מישהו לזכור מספר טלפון או בעל פה, בלי שהוא יסתכל ברשימת האנשי קשר שלו, ספק גדול אם הוא ידע להתקשר לאנשים שהכי קרובים אליו. הטכנולוגיה עצמה, זה שאנחנו יכולים לעשות הרבה דברים בקלות ולמצוא דברים בקלות וכו'. האם היא לטובתנו, האם בעצם היא יתרון או שחלילה להפך? גם וגם. יש לטכנולוגיה יתרונות רבים, יש לה גם חסרונות רבים. הרי טכנולוגיה באה לעזור לנו בשורה התחתונה, למצוא מידע, להקל על החיים בחיי היום-יום, אבל יש לה גם חסרונות מאוד משמעותיים, כי אנחנו מפקידים הרבה פעמים את האנושיות שלנו בטכנולוגיה. אנחנו הרבה אנשים מכורים לטלפון, מסתכלים במדיה חברתית בלי סוף, וזה בא על חשבון קריאת ספרים או התעמקות. זה הופך את הרבה אנשים למאוד מאוד שטחיים. תן לי את זה באופן שטחי, בלי להתעמק. ואנחנו מאבדים הרבה במובן הזה. יש עכשיו את כל הנושא של הבינה המלאכותית שמשתלטת עלינו. ובינה מלאכותית היא סבבה, אבל היא לא תחליף את הבן אדם. כולם, אתה יודע, כל הזמן אומרים לי, יש בינה וזה, יכולה לכתוב לי עבודות ועניינים, והיא באמת מתפתחת. אבל יש מבחן טורינג. מבחן טורינג זה מבחן שכל שנה שופטים בוחנים בן אדם אמיתי ובינה, הם צריכים לנחש מי הבן אדם ומי הבינה, אוקיי? ובהרצאות שלי אני אומר לאנשים, אם אתם בן אדם, איך אתם משכנעים שופט שאתם בן אדם אמיתי? ואתם נמצאים במקום אחר, רק מקלידים, לא מדברים. ואז אנשים אומרים, משתמשים ברגשות, טועים, ובינה א' טועה, ב' היא משתמשת ברגשות, מה זה בוט? זה רגשות, תגיד לי איך אתה מרגיש, תגיד לי פה ושם. זה שזכה לפני שנתיים בערך, הבן אדם, מה שקרה זה שהשופטים שאלו שאלה, הבן אדם ענה, הבינה ענתה מיד, הבן אדם לא ענה לשאלה, הוא שאל, למה התחלנו את המבחן ב8:30 ולא ב8? זה בגלל הפקקים שהיו בדרך? וזה משהו שבינה לא יכולה לדעת. כי לבינה אין תפיסה הוליסטית, מרחבית, אסוציאטיבית, הומוריסטית, אין את הדברים האלה. לנו בני אדם יש. יש לי מצגות שאני מראה אנשים שדומים לכלבים שלהם, יש איזו פרסומת כזאת. וזה נורא מצחיק אנשים, אישה עם שיער אפור מטולטל, שנראית כמו הפודל עם השיער האפור המטולטל שלה. הראיתי את זה לבינה מלאכותית. בינה לא, זה כלב, זה בן אדם, אין פה שום קשר. ולנו יש את היכולת הזאת. ותמיד אומרים בעתיד הבינה, על מה אנחנו נדבר עם הבינה? לבינה אין חברים, אין לה סיפורים אישיים, אין לה כאבים, אין לה היסטוריה אישית, אין לה שום דבר אנושי. לא כיף לדבר עם בינה ולתקשר, ולכן אין ולא יהיה תחליף לאנושיות שלנו בהשוואה לטכנולוגיה האנושית. טכנולוגיה יכולה לעזור, היא לא תחליף אותנו. אדם שרוצה ללמוד, למשל, שפה חדשה, מה היית מייעץ לו? אז יש כמה שיטות מאוד נחמדות, לזכור אוצר מילים ולשפר את אסטרטגיות הלמידה. אני עובד ואני שותף של בית ספר ניו סקול לשפות גם, ואני אתן דוגמה אחת את השיטה היהודית. אני קורא לה יידיבריש. היהודים לאורך ההיסטוריה, בגלל שהיינו נרדפים, היינו צריכים לתקשר עם אנשים מקומיים. והעברית תמיד הייתה שפת הקודש. למעשה זה היה חילול הקודש לדבר עברית. היא הייתה ספונה בתפילות ובכתובים, ואסור היה לה לדבר עברית בכל רם. והנה העברית השתמרה היום. אנחנו מדברים עברית. אחרי אלפי שנים שלא דיברנו עברית בכל רם. איך שימרנו את העברית? אז היהודים השתמשו באסטרטגיה מאוד מעניינת ללימוד שפה. הם שילבו את העברית בשפות מקומיות. כך נולד הלדינו, אוקיי? שזה 30% עברית, 70% ספרדית קסטיליאנית. כך נולד היידיש, שזה 20% עברית, 90% גרמנית ו10% שפות סלאביות. ואז פשוט שילבנו בעדינות מילים בעברית בשפה
המקומית. זה גם היה זה בפרסית, היה זה בערבית. אני אתן לך משפט בלדינו, cada uno es צדיק en sus ojos. כל אחד צדיק בעיני עצמו. איזה מילה בעברית שמעת? צדיק, נכון? יפה. ארובה פיטס איבסה מזוזות. גונב פיתות ומנשק מזוזות. זה כינוי לאדם צבוע במעשיו. אז הנה יש לנו את הפיתות והמזוזות. ואז אנחנו היום למשל יודעים הרבה פעמים אנגלית, כי יש מלא מילים באנגלית ששילבנו בשפה העברית. תטלפן לבנק שיתלו בלונים בפטיו. יש פה רק מילה אחת בעברית, שיתלו. תטלפן זה טלפון, בנק, בלונים בלון, פטיו זה פטיו. ולכן כדי ללמוד שפה חדשה אתה יכול לשלב מילה חדשה שאתה רוצה ללמוד. בעברית למשל אתה רוצה לדעת שדינרו בספרדית זה כסף. תחליף את המשפט כסף בדינרו, תגיד במשך יום שלם, אני הולך לכספומט להוציא קצת דינרו. אני רוצה שיהיה לי הרבה דינרו בבנק כדי שאני אוכל לתרום ולעזור לאחרים. תסביר את האסטרטגיה הזאת, מה בעצם קורה פה? למה זה יעזור לי בעצם ללמוד את השפה ולזכור אותה יותר טוב או יותר מהר? כי אז אתה מטמיע את המילים בלי מאמץ בתוך השפה. זה כמו שאתה אומר היום ברקס. זה כבר בשפה שלך וזה באנגלית. זה מה שיפה. זו שיטה אחת. שיטה נוספת זה להשתמש באסוציאציות, כי קשה לנו להבין מילים שאין להם משמעות. אז אפשר למשל שהבנות שלי התחילו ללמוד אנגלית, אמרתי להם, תשחקו עם אסוציאציות, נגיד בלו, כחול, זה כמו דג בים הכחול, שעושה בועות, בלו, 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 בלו. גרין, ירוק. אמרתי להם, תדמיינו שאתם עם מכסחת דשא, עולים על הדשא הירוק ועושים רעש כזה, גרין, מכסחים את הדשא. והאסוציאציות הללו כמובן עוזרות להטמיע את המילים בזיכרון. ויש עוד מלא שיטות. אדם שלומד, רוצה לזכור את הלימוד, מלבד שינון שבוודאי הוא צריך לשבת וללמוד וגם לשנן, למשל אדם לומד דף גמרא, או אדם שרוצה לדעת את התנ"ך, לזכור פסוקים בעל פה. איזה עצה היית יכול לתת לו? בעל פה זה סיפור אחר, אפשר לדבר על זה תכף, אני אדבר על זה. כדי לזכור כמויות של מידע, יש שיטה שנקראת שיטת הזיכרון על פי מיקום. והרעיון הוא לקחת מילות מפתח מהדברים שאתה רוצה לזכור, לא בעל פה, מילות מפתח, ולקשור אותם למיקומים בבית, אוקיי? ואז מה שקורה, מיקומים אנחנו זוכרים כבני אדם. ואז אתה אומר, אוקיי, בתקרה דמיינתי משהו אחד, ובדלת דמיינתי משהו אחר, אוקיי? תביא לנו דוגמה. לזכור פסוקים בעל פה, אוקיי? הרעיון הוא כזה, לקחת פסוק, את המילה האחרונה בפסוק, את המילה הראשונה בפסוק הבא, ואז עוד פעם, המילה האחרונה בפסוק, המילה הראשונה בפסוק השלישי, ואז אתה עושה צמדים של מילים, מילה אחרונה, ראשונה, אחרונה, ראשונה. אתה עושה קשר אסוציאטיבי בין המילה האחרונה למילה הראשונה, ואז מה שקורה זה שאתה מגיע, אתה אומר את הפסוק, ואתה מגיע למילה האחרונה, אסוציאטיבית, מקפיץ לך את המילה הראשונה, ואז אתה יודע להמשיך את הפסוק. כמובן, אתה צריך גם בעל פה לשנן וכיוצא בזה, אבל זה מקל עליך לזכור קטעים שלמים בעל פה. עוד עצה זה להשתמש בניגוד. כשאנחנו שרים שירים, אנחנו זוכרים יותר טוב את המילים, נכון? אחד, מי יודע, אנחנו יודעים את ההפטרה שלי מהבר מצווה, אני עדיין אני מתחיל את המנגינה, אדוני, עוזי ומה עוזי, כן? ולכן הזיכרון בעזרת ניגון, זה גם כתוב במקורות, מאוד מאוד עוזר. אז אפשר להמציא לחנים ומנגינות לדברים, טקסטים שאנחנו רוצים לזכור. עכשיו, לסיום, אני רוצה שאנחנו נשתף את הצופים שלנו ותעשה לנו, איך אומרים, בלייב. אנחנו נעשה, מה אנחנו נעשה, איך אנחנו נבדוק את הזיכרון שלך, שאנשים יוכלו באמת לראות איך אתה מיישם את העצות שדיברנו עליהן. אז בוא נעשה תרגיל עם המספרים, שאיתו נכנסתי לספר השיאים של גינס, אבל לא 500, 40 ספרות נראה לי מספיק טוב. יצחק, אתה יכול להביא לי את הדפים שם ואת הטוש? בואו נעשה כל אחד מכם, יגיד מספר. מאיר, תגיד מספר. 7. 7. סתם מספר, מ-0 עד 9 תגיד. 2. 2. 2.
0, 8. איך הוא יזכור את זה? 500 בגלל וואי, זה גדול. נו, 2, 2, 0, 0, 1. 1, 5, 5, כן, 9. 9. טוב. מאיר, אתה מקריא לי את המספר הזה עכשיו. יש לי כאן, חברים יקרים, 36 ספרות. אני הולך להקריא את ה-36 ספרות הללו לערן, והוא הולך לשמור אותם בסך הכל פעם אחת, ולחזור על כל ה-36 ספרות הללו. נתחיל? אני מקווה שזה מה שהולך לקרות, אבל אנחנו ננסה בטח. 7, כן, 7, כן, 3, כן, 0, כן, 4, כן, 9, כן, 8, כן, 1, כן, 0, כן, 4, כן, 2, כן, 2, כן, 0, כן, 8, כן, 2, כן, 1, כן, 6, כן, 1, כן, 4, כן, 4, כן, 9, כן, 1, כן, 3, כן, 3, כן, 5, כן, 9, כן, 2, כן, 0, כן, 1, כן, 5, כן, 9, כן, 0, כן, 7, כן, 1, כן, 2, כן. 2. זהו? כן, אתה הולך לחזור על זה מההתחלה לסוף ומהסוף להתחלה? אני הולך לנסות, כן. אוקיי, אז מההתחלה לסוף, יש לנו ככה. יש לנו 7, 7, 3, 0, 4, 9, 8, 1, 0, 4, 2, 2, 0, 8, 2, 1, 6, 1, 4, 4, עד עכשיו בסדר? כן. 9, 9, 3, 3, 5, 9, 2, 0, 1, 5, 9, 0, 7, 1, 2 ו-2. היה רק פספסתי מקום משהו? אחד שאמרת כאן 9 פעמיים. חוץ מזה? לא, כי עצרתי שם. אוקיי. בגלל זה. אוקיי, מדהים. עכשיו אתה הולך לומר את זה מהסוף להתחלה. אוקיי. מהסוף להתחלה. יש לנו 2, 2, 1, 7, 0, 9, 5, 1, 0, 2, 9, 5, 3, 3, 1, 9, 4, 4, 1, 6, 1, 2, 8, 0, 2, 2, 4, 0, 1, 8, 9, 4, 0, 3, 7 ו-7. כל הכבוד. אתה יכול גם דרך אגב, אם אתה רוצה, בשביל הכיף. על זה נאמר, ברוך אומר ועושה. מדהים, פשוט מדהים. תבחר 3 ספרות באמצע, תגיד לי אותם. לפי הסדר, 3 ספרות, אחת אחרי השנייה. משמאל לימין, כן, כן, בסדר הקריאה. 6, 1, 4. 6, 1, 4, אתה רוצה קדימה או אחורה מה-6, 1, 4? 6, 1, קדימה. 4, קדימה, אוקיי? אז יש לנו עוד 4, כן? נעשה את זה קצת יותר מהר. 9, 1, 3, 3, 5, 9, 2, 0, 1, 5, 9, 0, 7, 1, 2, 2. כל הכבוד, מדהים. לראות את זה בעיניים זה מדהים. תודה, אבל שוב, כל אחד יכול רק לעשות את זה. שהצופים יבינו מה הוא עשה עכשיו, הוא פשוט שאל אותי וביקש ממני לבחור באקראי 3 מספרים מהאמצע, איזה שאני רוצה, והוא שאל אותי אחר כך אם אני רוצה שהוא יקרא את זה לכיוון הסוף, או ללכת אחורה לכיוון ההתחלה, ופשוט עשה את זה. פשוט מדהים. אז אתה אומר, במשפט אחד לסיום, אתה אומר שהיכולת הזאת, כל אדם יכול להגיע אליה אם הוא יעשה מה? לחלוטין, אני לא אדם מיוחד, אין לי זיכרון פנומנלי, באמת, יש לי זיכרון מיומן. וזו שיטה שאני פשוט מתאמן עליה הרבה מאוד שנים. על רגל אחת אני יכול להגיד שמה שאני עושה כאן, זה אני הופך ספרות לאותיות ואני מרכיב מילים, ולמעשה אני זוכר כאן סיפור שמורכב לא יודע, 17 מילים או משהו כזה. וכל אחד יכול לעשות את זה כאמור. אדם שירצה לפתח את המיומנות הזאת, כמה זמן ייקח לו?
התרגיל הזה למשל, שעתיים. שעתיים. אני מעביר הרבה סדנאות בארץ ובחו"ל. אנשים מצליחים בזה. זה אני שומר למזכרת. בבקשה. לסיום, אנחנו נוהגים לסיים את התוכנית שלנו במשחק אסוציאציות. אצלך יש לזה משמעות נוספת למשחק הזה. משחק אסוציאציות קצר, 5 מילים. אתה אומר את הדבר הראשון שעולה לך בראש. אוקיי. זיכרון. זה גם עצב, זה גם פרנסה. עצב כי זה זיכרון, זה תמיד מתקשר לימי זיכרון וזיכרון של אנשים, אבל זה גם, כן, פרנסה, מיומנות, כיפי. ספרים. ספרים, עונג מאוד גדול. ירושלים. ירושלים, הדבר הראשון שקופץ לי לראש זה יורם גאון ויצחק נבון. אני חושב שהם שניהם מייצגים את ירושלים בצורה הכי יפה ומקסימה שיש. שכחה. שכחה מתנה. יהדות. שייכות.